אני דורון ברנמילר. הגירה זה לא דבר חדש. ואם הדוגמה אולי הכי טובה שאני יכול לתת, זה הגירה בעולם המים. היום אנחנו לא מקבלים ישירות מים מהגשם שיורד. הגשם הולך, נאגר, וברגע שיש צריכה, אז פותחים את הברז של המאגר ומספקים את האנרגיה לפי הדרישה. אותו דבר נדרש בעולם האנרגיה. היום זה לא עובד ככה. היום האנרגיה עובדת בצורה כזאת, או ייצור אנרגיה שברגע שאני מייצר את האנרגיה, אני צריך להעביר אותה ולצרוך אותה. ומדברים הרבה על בטריות. מה שמעניין אותי זה א', מחיר. אז גם אם פאנל PV יודע לתת לי כבר מחירים מאוד זולים של ייצור חשמל ב-10, 15, 20 אגורות, אם תוסיף לו בטריה לכמות משמעותית של שעות, אתה יכול לשלש, לרבע ולחמש את תלות הקילוואט החשמלי. בטריות מדרדרות בביצועים, גם זה יקר, אז גם השקעתי מלכתחילה השקעה יקרה וגם הייתי צריך להחליף אותה תוך 3-4 שנים. בסוף בטריות זה ערימה של כימיקלים שכל 3-4 שנים צריך לחשוב מה עושים איתם. אבל מה שקורה היום זה שאנרגיה ירוקה, אנרגיה שזמינה ברגע שהמשאב קיים, שהשמש זורחת, שהרוח נושבת, ברגע שהוא לא קיים, אז תמיד נדרש משהו אחר לגבות אותו. אנחנו לא מוכנים לחיות למצב שהרוח הפסיקה לנשוב ולא יהיה לי חשמל בשטקר. אני מקים תחנה אחת שיכולה להחליף תחנה מזהמת, תחנה פחמית, תחנה גזית, ולעשות את זה תוך מקסום של הרכיב המתחדש בה. וכל זה צריך לעשות בצורה כלכלית, כי אנשים רוצים ירוק ורוצים זמין, אבל הם רוצים שיהיה כלכלי ולא רוצים לשלם יותר ולא רוצים לסבסד. והטכנולוגיה שלנו היא בעצם טכנולוגיה של אגירת אנרגיה טרמית. היא יודעת לקחת מקורות אנרגיה שונים, מתחדשים כמו ביומאס, שמש, רוח, לאגור את האנרגיה ולתת אותה מתי שצריך. אז הרעיון שלנו מתבסס על עיקרון פיזיקלי. אנחנו לקחנו אגירה שמבוסס איזשהו חומר שמגיע מהאדמה, סוג של סלע או סלעים שיודעים לקבל את החום ממקורות חום שונים ולהכיל אותם. זאת אומרת, מגיע לי חום שמגיע מסולרי, מביומאסה, מרוח, מכל מקור דרך אחר. אני מעביר את מקורות החום האלה באיזשהו מעגל שטוען את האגירה שלי. הסלעים שנמצאים אצלי באגירה מכילים את החום הזה ומחזיקים אותו בצורה שלא נאבדת פחות מ5% באנרגיה ב-24 שעות, גם אם לא פרקתי ולא עשיתי כלום. ואז מעגל נוסף של מים יודע להיכנס, להתחמם בתוך האגירה שלי, לצאת כקיתור בטמפרטורות ולחצים גבוהים, ואו לסובב טורבינה ולייצר שוב חשמל לפי הצריכה. אפשר לראות אחרי זה מהצד השני שיש גם מנוע שמייצר חשמל, וגזי הפליטה שלו נכנסים לאגירה. הרבה פעמים שמפעילים גנרטורים, מייצרים חשמל, והחום שנפלט בתהליך ייצור חשמל נפלט לאטמוספירה, לא עושים איתו כלום. אנחנו יודעים לקחת את החום הזה, להכניס אותו לאגירה ולהפוך אותו לחום שימושי, וכך מייעלים בעצם את כל התהליך. סלע שיושב באדמה ומתחמם כבר אלפי שנים ומתקרר, אני עושה אותו דבר רק בתכנון הייחודי שלי.